היי סבתא, המון מזל טוב לכבוד יום הולדת 80. אמ, אני כל כך שמח שיוצא לך לחגוג ככה יחד עם כל המשפחה ועם כל החברים. אמ, באמת, אני מרגיש מאוד בר מזל. יש לי, יחד עם סבתא נינה, את הסבתא הכי טובה בעולם, ואני באמת כל כך שמח שיש לי אותך. אמ, אני עוד זוכר איך כשהיינו קטנים, איך עזרת לגדל אותנו, איך היית מקריאה לי סיפורים והיית מלמדת אותי כל מיני דברים חדשים. ובאמת סיפקת לי הרבה השראה לאורך השנים עם הטוב לב שלך ועם איך את תמיד אופטימית עם הראייה שלך על העולם. זהו, באמת שיהיה המון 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 מזל טוב. ואני שמח שהגעת לסיטואציה הזאת שאת יכולה לחגוג יום הולדת 80, אבל אני לא מופתע כי זה לא מקרי, המזל הולך למי שמגיע לו ואין ספק שהגיע לך, אז באמת שיהיה בהמון מזל טוב.